פרק י"ד. ויבוא אלי אנשים מזקני ישראל וישבו לפני. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, האנשים האלה העלו גילוליהם על ליבם, ומכשול עוונם נתנו נוכח פניהם. האידרש אידרש להם? לכן דבר אותם ואמרת עליהם. כה אמר אדוני אלוהים, איש איש מבית ישראל, אשר יעלה את גילוליו אל ליבו, ומכשול עוונו ישים נוכח פניו, ובא אל הנביא, אני אדוני נעניתי לו, בא ברוב גילוליו. למען תפוס את בית ישראל בליבם, אשר נזורו מעלי בגילוליהם כולם. לכן אמור אל בית ישראל, כה אמר אדוני אלוהים, שובו והשיבו מעל גילוליכם ומעל כל תועבותיכם, השיבו פניכם. כי איש איש מבית ישראל ומהגר אשר יגור בישראל, וינזר מאחרי ויעל גילוליו אל ליבו, ומכשול עוונו ישים נוכח פניו, ובא אל הנביא לדרוש לו, וי אני אדוני נענה לו בי. ונתתי פני באיש ההוא, והשימותיהו לאות ולמשלים, והכרתיו מתוך עמי, וידעתם כי אני אדוני. והנביא כי יפותה ודיבר דבר, אני אדוני פיתתי את הנביא ההוא, ונתיתי את ידי עליו והשמטתיו מתוך עמי ישראל. ונעשאו עוונם כעוון הדורש, כעוון הנביא יהיה. למען לא יטעו עוד בית ישראל מאחרי, ולא יתמאו עוד בכל פשעיהם, והיו לי לעם, ואני אהיה להם לאלוהים נאום אדוני אלוהים. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, ארץ כי תחתה לי למעול מעל, ונתיתי ידי עליה, ושברתי לה מטה לחם, והשלחתי בה רעב, והכרתתי ממנה אדם ובהמה. והיו שלושת האנשים האלה בתוכה, נוח, דניאל ואיוב, המה וצדקתם ינצלו נפשם, נאום אדוני אלוהים. לו חיה רעה האוויר בארץ, ושיקלתה והייתה שממה, מבלי עובר מפני החיה. שלושת האנשים האלה בתוכה, חי אני נאום אדוני אלוהים, אם בנים ואם בנות יצילו. המה לבדם ינצלו, והארץ תהיה שממה. או חרב אביא על הארץ ההיא, ואמרתי, חרב תעבור בארץ, והכרתתי ממנה אדם ובהמה. ושלושת האנשים האלה בתוכה, חי אני נאום אדוני אלוהים, לא יצילו בנים ובנות, כי הם לבדם ינצלו. או דבר אשלח אל הארץ ההיא, ושפכתי חמתי עליה בדם, להכרית ממנה אדם ובהמה. ונוח, דניאל ואיוב בתוכה, חי אני נאום אדוני אלוהים, אם בן אם בת יצילו, המה וצדקתם יצילו נפשם. כי כה אמר אדוני אלוהים, אף כי ארבעת שפתי הרעים, חרב ורעב וחיה רעה ודבר, שילחתי אל ירושלים להכרית ממנה אדם ובהמה. והנה נותרה בה פלטה, המוצאים בנים ובנות, הנם יוצאים עליכם, וראיתם את דרכם ואת עלילותם, וניחמתם על הרעה אשר הבאתי על ירושלים, את כל אשר הבאתי עליה. וניחמו אתכם כי תראו את דרכם ואת עלילותם, וידעתם כי לא חינם עשיתי את כל אשר עשיתי בה, נאום אדוני אלוהים.